כוכל מנצנץ. כתבה ריקי זקן. כוכב מנצנץ לעת ערב, אליו אני שר. נוץ ניץ נוץ, ניץ ונץ, נץ נץ. והלילה בהיר, והירח מלא, וסיפור מספר. על ילדה יפה, ואני לה חבר. הילדה מבקשת, ואליה אני שר. נוץ, ניץ, נוץ, ניץ ונץ, נץ, נץ. הרדמי לך, ילדה, וליד הילדה שרוע חתולי, מקורבל לידה. שיר ערס הילדה רוצה, והיא שרה לחתולי. נוץ, ניץ, נוץ, ניץ ונץ, נץ, נץ. נרדם גם החבר המזמר, אני החבר הצץ. נוץ, ניץ, נוץ, ניץ ונץ, נץ, נץ.